שיעור יהדות והורות לפרשת חיי שרה, ולשיעור קראתי גם מילים יכולות להרוג. והשיעור מוקדש לעילוי נשמת הרב יעקב צבי בן דוד אריה עליו השלום, רוח השם תניחו בגן עדן. כולנו מכירים אותו בשם הרב יונתן זקס, זה היה השם הלועזי שלו, פרופסור, תואר אבירות, לורד, דוקטור, היה לו מלא תארים, איש משכמו ומעלה. הוא כיהן כרב הראשי של אנגליה מ-1991 עד 2013. ב-2005 נתנו לו תואר אבירות, ב-2009 הוא צורף לבית הלורדים, והוא קיבל שם הברון זקס מאולד גייט. והוא היה בן אדם שהיה מאוד מאוד פעיל בדיאלוג בין הדתי לממלכתי, והוא עסק בהרבה מאוד בחשיבה על האמונה היהודית בעולם המודרני. הוא חיבר המון ספרים, מעל 20 ספרים הוא חיבר, לי יש 2 מהם, קווה שבהמשך יהיה לי יותר. ומאז הפרישה שלו כרב הראשי הוא עבד כפרופסור בקינגס קולג' בלונדון, באוניברסיטת ניו יורק ובישיבה יוניברסיטי. אבל לא משנה כמה מילים נדבר עליו, שום דבר לא יכול לסכם חיים של כזה איש מיוחד ומדהים שהספיק, כמו הרבה גדולים ועצומים לפניו, הוא הספיק לעשות במהלך החיים שלו דברים שכמה עשרות של אנשים ביחד לא מספיקים לעשות ביחד במהלך החיים שלהם. כל כך הרבה עשייה, כל כך הרבה נתינה. ובאמת זה אובדן מאוד גדול. אני באופן אישי ממש נשברתי במוצאי שבת שקיבלתי את ההודעה כשפתחתי את הטלפון. אני לא חשבתי לרגע שזה יקרה, הייתי בטוחה שכל הרופאים הכי טובים בעולם מטפלים בו והכל יהיה בסדר ואנחנו מתפללים עליו, ובכלל לא תיארתי לעצמי שזה מה שהולך לקרות. זה היה ממש שוק גדול. וכמו שכולנו יודעים, כשאנחנו קוראים ספרים, אנחנו בדרך כלל, ספרים משפיעים עלינו, וכשספרים משפיעים עלינו, אנחנו גם מתחברים עם הסופר או עם הסופרת שחיברו את הספר. וכשספר משפיע עלינו בצורה מסוימת, או בוודאי כשלחיוב, אנחנו מחפשים עוד ספרים של הבן אדם, עוד ספרים מאותו סופר. זאת אומרת, יש איזה קשר שנוצר בין הקורא לסופר, למרות שלא מכירים בכלל אחד את השני. ועל אחת כמה וכמה נוצר קשר מיוחד כשלומדים בספר של מישהו, ועל אחת כמה וכמה כשמדובר בלמידה שהיא למידה שקשורה ביהדות. נוצר קשר עם הסופר, גם אם בכלל אין התקרות אישית איתו, שהוא מאוד מאוד עמוק ומאוד משמעותי. קוראים לזה בשפה של היהדות, קוראים לזה התקשרות. נוצרת איזושהי התקשרות, שזה מין חיבור שמאוד קשה להסביר אותו. ואני מאוד נקשרתי לרב זקס, מאוד מאוד. יש רבנים שאני יותר נקשרת אליהם, יותר נתפסת לדברים שלהם, זה יותר מושך אותי ויותר מעניין אותי, ויש כאלה שלא בהכרח, זה כמו כימיה בין אנשים. והכל עם הרב זקס התחיל לפני 9 שנים, כששמעתי את הנאום שלו בכינוס השלוחים של חב"ד שהיה כאן בברוקלין, בקראון הייטס, ב-2011, לפני 9 שנים. אחר כך בהמשך, אני חושבת כמה שנים אחר כך, קראתי את הסיפור, את אותו סיפור שהוא סיפר בנאום שלו, קראתי שוב בספר שחיבר דוקטור יחיאל הררי על הרבי מלובביץ', שנקרא סודו של הרבי, שזה ספר מאוד מומלץ למי שמעניין אותו הרבי מלובביץ'. אז גם את הרבי מלובביץ' אני מאוד אוהבת, אז שניהם ביחד זה ככה הרבה יותר חזק. אז לפני 9 שנים בכינוס השלוחים של חב"ד הזמינו את הרב זקס להיות נועם הכבוד של הכינוס. אתם יודעים, זה אלפי אלפי אנשים. והזמינו אותו להיות הנועם המרכזי ולשאת את הנאום המרכזי של האירוע. הנאום הבלתי נשכח הזה שהוא נתן קרוי נאום הלורד,
כי הוא היה לורד, ועד היום הוא נחשב כנאום הטוב ביותר שאי פעם ניתן בתולדות הכינוסים האלה של חב"ד. ואתם יודעים שבכינוסים האלה מגיעים רבנים גדולים גדולים, זה לא... והוא משהו מיוחד. אז מה שעכשיו אנחנו נעשה, אני יראה לכם את הוידאו, אבל הוידאו הוא באנגלית, אז אני סוגרת את הווליום של הוידאו, ואני אקריא לכם את התמליל העברי של ה... של ה, של הנאום הזה, כי באמת זה משהו שחבל לפספס, ואחר כך אנחנו נמשיך וגם נראה איך הכל מתחבר לנו ביחד. אבל כולם מבינים אנגלית. לא מי שמקשיב לשיעור אחר כך. לא כל מי שמקשיב לשיעור מבין אנגלית. סליחה, את יכולה בבקשה אחרי זה לשלוח לנו את הלינק? שנקשיב שוב בעצמנו? אתם יכולים אחר כך, יהיה לכם את זה אחר כך בדפים של השיעור. תודה רבה. אוקיי. אז עכשיו אני אלך לוידאו, אבל אני לא מחברת את הווליום, אלא רק את הוידאו, כדי שתראו, כי זה גם נחמד לראות. אז עכשיו כאן אחד הרב שמארגן את הכינוס השלוחים, הוא מזמין את... הרב זקס לעלות לבמה, תראו איזה מקום גדול, מזמין אותו לעלות לבמה, כמובן מוחאים לו כפיים, אולי אני יכולה טיפה להריץ, אני לא רוצה לפספס את ממש את ההתחלה שהוא מתחיל לדבר. הנה הוא עולה, הוא מולה לבמה והוא יתחיל לדבר. כשהוא יתחיל לדבר אני גם אתחיל לדבר, אז אולי לא יהיה בדיוק את הדבר, לפחות איזה... הוא אומר ככה, התבקשתי לספר לכם הערב סיפור אישי קטן, כיצד שינה הרבי את חיי. הסכמתי לעשות זאת, לא בגלל שהסיפור שלי הוא סיפור מיוחד במינו, הוא לא. אך הסיפורים האלה מזכירים לנו מהי תנועת חב"ד ומה הופך אותה למיוחדת. זהו סיפור שמתרחש בשלוש מערכות. הראשונה התרחשה ב-1968. הייתי סטודנט בשנתו השנייה באוניברסיטה. הכרתי כבר את תנועת חב"ד באמצעות הרב שמואל לו והרב פייביש ווגל שביקרו בקיימברידג'. הם היו בין החסידים הראשונים שביקרו באוניברסיטאות, ואני הייתי מהראשונים שנהנו מן הפעילות שלהם. בקיץ של שנת 68 נסעתי לארצות הברית כדי להיפגש עם גדולי הרבנים של אותם הימים. וכל אחד מהרבנים איתם נפגשתי אמר לי, אתה חייב לפגוש את הרבי. נסעתי איפה ל-770 Eastern Parkway ואמרתי לחסיד הראשון שפגשתי, אני רוצה לדבר עם הרבי בבקשה. והוא התגלגל מצחוק. האם ידוע לך כמה אלפי אנשים מחכים לפגוש את הרבי? שכח מזה, הוא אמר. אמרתי לו, אני עומד לנסוע ברחבי ארצות הברית, הנה מספר הטלפון של דודה שלי בלוס אנג'לס, אם אוכל לפגוש את הרבי, תתקשר אליי. במוצאי השבת כמה שבועות אחר כך מצלצל הטלפון בלוס אנג'לס, התקשרו מחב"ד. הרבי ייפגש עמך ביום חמישי. באותם ימים הפרוטה לא הייתה מצויה בכיסי ולכן היה עליי להשתמש בתחבורה הציבורית. אם אי פעם נסעתם באוטובוס מלוס אנג'לס לניו יורק, זה נסיעה של 72 שעות רצופות באוטובוס. הגעתי ל-770 וסוף כל סוף הגיע הרגע בו הוכנסתי לתוך ספרייתו של הרבי. הצגתי בפניו את שאלותיי הפילוסופיות והאינטלקטואליות. והוא השיב לי תשובות פילוסופיות ואינטלקטואליות. אבל אז הוא עשה משהו שאיש לפניו עדיין לא עשה. הוא ביצע חילופי תפקידים והחל לשאול אותי שאלות. כמה סטודנטים יש בקיימברידג'? כמה סטודנטים יהודים יש בקיימברידג'? כמה מהם מעורבים בחיים היהודיים? מה אני עושה כדי לשתף סטודנטים נוספים? לא הגעתי לשם כדי להפך לשליח. באתי לשאול מספר שאלות פשוטות. ולפתע הוא התחיל לאתגר אותי. אז עשיתי מה שעושים באנגליה. האנגלים מומחים בהמצאת תירוצים מסובכים מדוע הם לא עושים כלום. התחלתי לומר, במצב בו אני מוצא את עצמי, והרבי עשה משהו שככל הידוע לי היה מאוד נדיר עבורו, הוא קטע את דבריי באמצע המשפט, הוא אמר, אף אחד לא מוצא את עצמו במצב. הכנסת את עצמך למצב מסוים, ואתה יכול להכניס את עצמך למצב אחר. והרגע הזה שינה את חיי. עמדתי שם, כלומניק משום מקום, ומולי היה אחד מגדולי המנהיגים של העולם היהודי, שהתגר אותי לא לקבל את המצב כמות שהוא, אלא לשנות אותו. אז הגעתי לתובנה אותה שבתי ואמרתי פעמים רבות, העולם טעה.
אנשים חשבו שהצלחתו של הרבי הייתה בכך שהיו לו אלפי תלמידים, אך הם פספסו את העובדה החשובה ביותר. מנהיג טוב יוצר תלמידים, אבל מנהיג מצוין יוצר מנהיגים. וזה מה שהרבי עשה עבורי ועבור אלפים נוספים. לפרק הזה היה סוף מפתיע. הייתי אמור לצאת מארצות הברית בדרכי לאנגליה ביום ראשון בסוף אוגוסט או תחילת ספטמבר. יום קודם לכן בשבת הייתי בפברגן, התוועדות עם הרבי, והחסידים אמרו לי, אתה שב לאנגליה? קח עםך בקבוק וודקה, גש לרבי במהלך השירה באמצע פברגן, והרבי יאמר לחיים על הוודקה וכך יהיה לך וודקה מהרבי. כי דבריהם כך עשיתי, באמצע פברגן מול אלפי אנשים ניגשתי לרבי וביקשתי בנו לומר לחיים. הוא הביט בי בהפתעה. אתה נוסע? הוא שאל. כן, עניתי. מדוע? הלילה שוב לקמברידג', הסמסטר עומד להתחיל, אמרתי לו. הוא פנה אליי ואמר, אבל בקמברידג' הסמסטר לא מתחיל עד אוקטובר. לא ידעתי אז ועדיין אינני יודע עד היום כיצד הוא ידע זאת, אבל הוא צדק. אני חושב שכדאי שתישאר לראש השנה, הוא אמר. הוא אמר לחיים ושבתי למקומי. כולם סביבי רצו לדעת מה אמר לך הרבי. סיפרתי להם מה אמר לי הרבי. חשבתי שכללי הנימוס אומרים שאם הרבי אומר משהו, אומרים תודה רבה. אך לא ידעתי שאם הרבי אומר להישאר, עליך להישאר. אז נשארתי. בראש השנה שמעתי את תקיעת השופר מפיו של הרבי. הייתה זו אחת החוויות הכי מיוחדות בחיי. תואר הצלילים, החסידים שעמדו על כל משטח פנוי כשהם מנסים להציץ ברבי במשך התקיעות. שמעתי את הצלילים שחיברו את השמיים ואת הארץ. ועדי השופר הזה נשארו עם ממאז ועד היום. היה זה האתגר שהוא זרק לעברי, האתגר להנהיג. חיי עדיין לא השתנו, למרות שעדיין חשתי את כוחו של האתגר שהציב בפני הרבי. שבתי לאוניברסיטה. לפיכך, בשנת 1969, אחרי שקיבלתי את התואר, נסעתי לכפר חב"ד, ושם למדתי בישיבתו של הרב גפני. זו הייתה חוויה נפלאה. ב-1970 שבתי לאנגליה, ניסיתי והתחלתי ללמד פילוסופיה. חיברתי דוקטורט, אך עדיין חשתי שלא עניתי לקריאתו של הרבי. למדתי סמיכה וקיבלתי תואר רבנות. הרגשתי שזהו זה. עשיתי מה שהיה עליי לעשות בתור יהודי, כעת אני יכול להמשיך בתוכניותיי. ואז עשיתי את הטעות השנייה שלי. שוב נסעתי לפגוש את הרבי. ינואר 1978. ידידיי החבדניקים אמרו לי בדיוק מה עליי לעשות. עליך לכתוב את שאלתך על נייר ולתת לרבי אפשרויות, 1, 2 ו-3. הרבי יבחר באחת האפשרויות ויסמן לך. כתבתי לרבי את האפשרויות העומדות בפניי. אני רוצה לפתוח קריירה ועומדות בפניי 3 אפשרויות. אפשרות אחת, אולי ארצה להיות אקדמאי, הלוואי, ויום אחד יהיה פרופסור או חבר בסגל האוניברסיטה בקיימברידג'. אפשרות שנייה, מכיוון שלמדתי כלכלה באוניברסיטה, אולי יהיה כלכלן. אפשרות שלישית, להיות פרקליט, עורך דין. הייתי חבר באכסניות המשפט, שם לומדים כבר עריכת דין. ניגשתי ליחידות, זו הפגישה האישית עם הרבי, מבלי לדעת במה יבחר הרבי. אך הרבי עבר על הרשימה ולא בחר אף אחת מהאפשרויות. חשבתי לעצמי, זה נגד הכללים. הרבי לא נתן לי הזדמנות להשיב. הוא אמר לי שליהדות אנגליה חסרים רבנים. לפיכך עליך להכשיר רבנים. הוא אף נקב בשבע אוניברסיטה בה הסמיכו רבנים באנגליה, והוא אמר לי כי עליי להיות רב בעצמי, כדי שתלמידיי יוכלו לבוא ולהזין לדרשותיי וללמוד מהם. הייתי קצת מבולבל, אבל אם הרבי אמר לעשות, עושים. זנחתי את 3 האמביציות שלי, הכשרתי רבנים במכללה היהודית בלונדון, והייתי לרב בעצמי בגולדס גרין ומרבל ארץ. ואתם יודעים מה? משהו מצחיק קרה בדרך. דווקא אחרי שזנחתי את כל 3 האמביציות שלי, בדיוק כשהלכתי בכיוון ההפוך, משהו מאוד מצחיק אירע. הן כולן התגשמו. הפכתי להיות חבר בסגל האוניברסיטה של קיימברידג', הייתי לפרופסור, השנה אני מכהן כפרופסור ב3 חוגים שונים, אחד מהם באוקספורד ו2 באוניברסיטת לונדון. הרציתי את 2 הנאומים הכלכליים החשובים במייזיק לקצ'ר ובהייק לקצ'ר, והפכתי להיות פרקליט של כבוד, והתבקשתי להרצות בפני 600 פרקליטים, הלורד צ'נסלור והנסיכה אן שהייתה נשיאת המעמד. כאשר שמים את היהדות בראש סדר עדיפויות לא מפסידים מאומה. וגם למדתי משהו עמוק מאוד. לפעמים הדרך הטובה ביותר להשיג את האמביציות שלך היא להפסיק לרוץ אחריהן ולתת להן לרוץ אחריך. זו הייתה המערכה השנייה.
המערכה השלישית הייתה בשנת 1990. יהדות אנגליה חיפשה רב ראשי חדש. היה ברור שאני עומד להיות אחד מהמועדים, אך לא ידעתי האם אני מתאים לתפקיד והאם התפקיד מתאים לי. נועצתי עם אשתי אילין ועם משפחתי והחלטנו לכתוב לרבי ולבקש את עצתו. פירטתי במכתב את הצדדים לכאן ולכאן, את המעלות והחסרונות שבמשרה הזו, והרבי השיב לי תשובה יוצאת דופן מבלי שכתב ולו מילה אחת. לפני שהרבי נהיה למנהיג תנועת חב"ד, הוא ניהל את בית ההוצאה לאור של חב"ד שנקרא קהת, ראשי תיבות קהת. כתוצאה מכך הוא הכיר את סימני הדפוס שבהם משתמשים המגיעים, אלה שעושים הגעה. אני כתבתי 24 ספרים ועדיין אין לי מושג מה הסימנים האלה, אך הרבי הכיר את הסימנים האלו. שאלתי הייתה, הם מציעים לי משרה זו, should I accept, האם עליי להסכים? והרבי כתב את סימול המציין את החילוף מינים, זה מין כמו זי כזה, שיצר את המשפט, I should accept, עליי להסכים. וכך בדיוק, 13 שנה אחרי שהפכתי להיות רב, נהייתי הרב הראשי של אנגליה. במסגרת משרה זו עשיתי כל שביכולתי, אינני יודע עד כמה הצלחתי, לעשות את מה שהרבי רצה שיעשה, לבנות בתי ספר, לשפר את החינוך היהודי באנגליה, ולא ליצור תלמידים אלא מנהיגים. ועשיתי משהו נוסף, משהו לא רגיל, וברצוני להסביר זאת. לא סיפרתי על כך ברבים קודם לכן, אך בשלב מסוים הייתי מעורב בהנהלת מוסדות לובביץ' בלונדון, והיה זה בשנות ה-70 וה-80 בהם הרבי פיתח מבצע מעניין שנקרא שבע מצוות בני נוח. לא רק להתמקד בגויים, ביהודים, אלא גם בגויים. שמתי לב שבתפקידי החדש כרב ראשי אני יכול לעשות זאת. התחלתי לשדר ב-BBC, ברדיו, בטלוויזיה, כתבתי טורים לעיתונים, כתבתי ספרים שיועדו ליהודים ולא יהודים כאחד, וההשפעה שלהם הייתה מיוחדת במינה. ככל שדיברתי יותר, הם רצו לשמוע יותר, מה שהוכיח שהם כמובן לא יהודים. לא רק שראיתי בכך את המבט לעתיד ואת חזונו של הרבי, שהבין כיצד העולם כולו מוכן לשמוע את המסר, אלא למדתי משהו נוסף, וברצוני שתזכרו את זה לעד. גויים מעריכים יהודים שמעריכים את היהדות שלהם. גויים מתביישים ביהודים שמתביישים ביהדות שלהם. הרבי לימד אותי כיצד לקיים את הציווי התנכי, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, על העולם כולו לראות כיצד אנו גאים ביהדות שלנו. כך, בשלושה הרגעים הקריטיים בחיי, הרבי היה לוויין ההנחיה שלי, ולמרות שלא הבנתי את זאת אז, במבט לאחור ראיתי כמה נבונה הייתה עצתו. רוב האנשים מביטים על הזולת ורואים את מה שעומד לפניהם. אנשים גדולים מסתכלים על הזולת ורואים מה שהם. אך גדולי הגדולים, והרבי היה גדולי הגדולים, מביטים על הזולת ורואים מה הם יכולים להיות. זוהי גדולה, גדולה. כל אחד ואחד מכם שלוחי חב"ד, והרבי דרך אגב, עכשיו אני אומר את זה, לא בנאום שלו, הרבי אמר שכל אחד הוא שליח, כל יהודי הוא שליח, מהווה עדות לכך שהרבי לא רק שינה חיים, אלא שינה את חייהם של אנשים שבתורם ישנו חיים של אנשים אחרים. באמצעותכם, באמצעות האנשים המיוחדים שתומכים בכם ומאפשרים את המשך פעילותכם. עד כאן הנאום של הרבי, יהיה לכם אחר כך בדפים את הקישור לנאום הזה, ואפשר גם פשוט לחפש אותו ביוטיוב, נאום הלורד, צ'יף רבי, אבל אני אשלח לכם את הקישור. אז אנחנו מדברים על מילים, ואנחנו רואים דרך זה שאנחנו זוכרים את הרב זקס, הרב יעקב צבי בן דוד אריה עליו השלום, ומקדישים את השיעור לשמו, ודרכו אנחנו רואים איך מילים השפיעו עליו מלהיות תלמיד בקיימברידג', שכל מה שעניין אותו זה הקריירה שלו, לרב הראשי של אנגליה שהשפיע לא רק באנגליה אלא על כל העולם, ולא רק על העולם היהודי אלא גם על כל העולם הלא יהודי. אז המילים של הרבי מלובביץ' שינו את החיים של הצעיר הזה, של מר זקס הצעיר, לכיוון שהוא מעולם לא חשב עליו, לא דמיין אותו אפילו. הוא לא ממש גדל בבית מאוד דתי, הבית ספר שהוא הלך אליו וקראו לו, בית ספר היסודי שהוא הלך אליו כאן קראו לו סנט מרי, זה לא בית ספר יהודי. אבל המילים יכולות להחיות ולהצמיח ולבנות,
ומילים יכולות גם חס וחלילה ממש להרוג. והשבוע אנחנו לומדים על כאלה מילים ממש בפרשה שלנו משרה אימנו. אנחנו בפרשה החמישית של חומש בראשית, פרשת חיי שרה, וזה ממש מוזר לקרוא לפרשה הזאת שמתחילה בסיפור מותה של שרה, לקרוא לחיי שרה. ולמרות שלפרשה שלנו יש דרך מאוד מיוחדת לספר לנו על החיים של שרה דווקא בפרשה שקרויה על מותה, בפרשה שהיא בכלל לא נמצאת, כי אני כבר מתה, היום אני דווקא רוצה לדבר על המוות של שרה. אף פעם לא דיברנו עליו. ככה פותחת הפרשה שלנו. ויהיו חיי שרה 120 שנה ושבע שנים שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. רש"י מפרש לנו לספוד לשרה ולבכותה, ונסמכה, מהמילה נצמדה, מיתת שרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה לשחיטה, וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. פה אנחנו צריכים לעצור, להבין רגע מה קראנו, מה רש"י אומר לנו פה. רש"י, רבי שלמה יצחקי, הוא ידוע בתור פרשן של פשט, פשוטו של מקרא. לתורה יש ארבעה רבדים שנקראים פשט, רז, דרש וסוד, ראשי תיבות פרדס. כל רובד הוא מסתכל על התורה בעיניים אחורות. פשט זה פשוטו של מקרא, הרש של הרמז של הרז זה דברים שנרמזים בגימטריות, בראשי תיבות, בכתיב חסר, בכתיב יותר מלא, בכל הדברים האלה. דרש או דרוש זה הלכות ואגדות שנלמדים מהתורה, מהתורה שבעל פה, ועוד כל מיני דברים שמסביב, שלא תמיד מתיישבים עם הפירוש הפשוט, אלא מייצגים עניין עמוק יותר שנמצא בתוך התורה. והסוד, הסמך זה הסוד, זה הקבלה, חוכמת הנסתר, דברים ברומו של עולם, ברוחניות שלנו, אין סודות שנמצאים בתור, כל מיני דברים שלנו אין כל כך ממש גישה אליהם. אז רש"י ידוע בתור אחד שהוא מפרש פשוטו לפשוטו. ילדים לומדים את רש"י, כי זה הפשוט, זה הדבר הראשון, הפשט. אבל לפעמים, למרות שרש"י גם את עצמו הציג כפרשן של פרט, לפעמים בתוך הפרשנות שאנחנו רואים שהוא מתבסס על מדרשים, שזה כבר הרמה השלישית, כאילו, או הרובד השלישי, העמוק יותר. וגם בסיפור הזה, בפירוש שלו הזה, הוא בעצם מתבסס על מדרש. במילים פשוטות, מה שהוא אומר כאן, שהמילים לספוד לשרה ולבכותה שמתחילות את הפרשה שלנו, הן בעצם מייצגות את הסמיכות, רוצות להראות לנו את הסמיכות, את הצמידות של מותה של שרה עם עקדת יצחק, שהיה הסיום של פרשת וירא שקראנו בשבוע שעבר. והוא אומר כאן מילים מעניינות, שעל ידי בשורת העקידה שנזדמן בנה לשחיטה, זאת אומרת שהיא קיבלה איזה בשורה על העקדה, שבנה, הבן שלה, הזדמן, כאילו בטעות הגיע למקום שהוא עומדים לשחוט אותו, וכמעט שלא נשחט, שזה גם מין ביטוי מוסר, כמעט שלא נשחט, אז הוא כן נשחט או לא נשחט. והסוף, פרחה נשמתה ממנה ומתה. אז אנחנו הולכים למדרש עצמו לחפש באמת על מה מתבסס רש"י, מה מספר לנו המדרש הזה, שנבין טיפה יותר על מותה של שרה. המדרש שעליו רש"י מסתמך זה מדרש תנחומה, שמתאר את רגעי השיא של עקדת יצחק. והוא עונה לנו בעצם על השאלה מאיכן הגיע אברהם. כי כתוב לנו בפסוק, ויבוא אברהם לספוד לשרה. אז מאיפה הוא הגיע אברהם? מאיפה הוא בא לספוד לשרה? אז המדרש מנסה לענות לנו על השאלה הזאת, כדי להסביר בעצם את סוף הפסוק שעכשיו קראנו. אז על אחד מרגעי השיא שהיה לנו בעקדת יצחק בפרשה הקודמת, כתוב, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. ובמילים האלה פותח המדרש הזה, מדרש תנחומה, את הסיפור שמאחורי הסיפור. אז אנחנו עוד הפעם נמצאים בתמונה הזאת,
של בתמונה הקשה הזו שבה יצחק קשור עקוד ל, ל, על, על המזבח מעל העצים, כך כתוב, והמדרש מתאר לנו את האינטראקציה שהייתה בין אברהם לבין יצחק. אמר לו, כתוב במדרש, הכוונה יצחק אמר לאברהם, אבא, לא תודיע את אמי כשהיא עומדת על הבור או כשהיא עומדת על הגג, שמא תפיל את עצמה ותמות. זאת אומרת, אנחנו בעצם מבינים מהמשפט הזה שיצחק מבין שהוא הולך למות. הוא מבין, אין לו, והוא אומר לאבא שלו, הוא יודע מה עושים לבעל חיים שעקוד על המזבח, אז הוא יודע, אז הוא אומר לאבא שלו, הוא לא מודאג לגבי עצמו, הוא דואג לאמא שלו, הילד הזה בן ה-37, הוא דואג מה יהיה עם אמא. אז הוא מבקש מאבא שלו, אבא תדאג שכשאתה מבשר לאמא את הבשורה על המוות שלי, תבשר לה את זה בעדינות, וגם תדאג שכשהיא שומעת את הבשורה היא לא תהיה במקום שבו היא יכולה להרוג את עצמה מרוב צער. תדאג שהיא לא תהיה על גג גבוה, תדאג שהיא לא תעמוד על שפת בור עמוק, תדאג שהיא תהיה במקום שהיא לא יכולה להזיק לעצמה מרוב צער. והמדרש ממשיך, וכיוון ששלח ידו לקחתה, הכוונה לאברהם ששלח את היד לקחת את המאכלת, יצאה בת קול ואמרה לו מן השמיים, אל תשלח ידך אל הנער. ואילולא כן כבר היה נשחט. המדרש ממשיך ומסביר לנו שמכיוון שאברהם כבר שלח את ידו לקחת את המאכלת, וכמו שלמדנו בשיעור שעבר, זאת לא הייתה הכוונה של הקדוש ברוך הוא, יצאה בת קול, יצא מלאך מן השמיים, שעצר אותו ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער. והמדרש מדגיש לנו גם שאם הוא לא היה נעצר, או אם לא היו עוצרים את אברהם, בוודאי שיצחק כבר היה נשחט, או יורד לו דם, או whatever, הוא בסכנה. והמדרש ממשיך. באותה שעה הלך השטן אצל שרה ונזדמן לה כדמות יצחק. הנה אנחנו מתחילים לשמוע את המילים שרשי אמר על הזדמן לה יצחק. מה עשה השטן? השטן מנצל את ההזדמנות שהם עסוקים עכשיו במשהו אחר כדי לפזר את הרוע שלו, לעשות את העבודה שלו בעולם. הוא צריך, הוא מפריע לטוב, אז הוא הולך להפריע לאברהם ושרה בבניית העולם החדש שלהם, הרי הם בונים עולם חדש. והוא מגיע לשרה בדמות או בתוך חלום, אני לא בדיוק איך הוא מגיע, אבל הוא נראה כמו הבן של היצחק. והמדרש ממשיך, כיוון שראתה אותו, אמרה לו, זאת אומרת, עכשיו שרה רואה את הדמות שנראית כמו הבן של היצחק. בני, מה עשה לך אביך? אמר לה, זה שנראה כמו יצחק. נטלני אבי, והעלני הרים, והורידני בקעות, והעלני לראש הר אחד, ובנה מזבח, וסידר המערכה, והאריך את העצים, ועקד אותי על גבי המזבח, ולקח את הסכין לשחטני. ואילולא שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תשלח אתך אל הנער, כבר הייתי נשחט. השטן לא משקר. השטן מספר לשרה בראשי פרקים באמת מה שקרה. אבל הראשי פרקים שהוא בוחר לספר, זה זווית ראייה מסוימת של הדברים. לא בהכרח מה שבדיוק היה שם. הוא בוחר מה להגיד לה, כדי לזעזע אותה, הוא בוחר ראשי פרקים מזעזעים לספר לה. והוא ממשיך המדרש, לא הספיק לגמור את הדבר עד שיצאה נשמתה. מרוב זעזוע, מרוב אימה, מרוב בהלה, שרה אפילו לא שמעה את סוף הדברים, היא לא שמעה את אותו עד הסוף. היא לא שמעה את הסוף של אלמלא אמר לו הקדוש ברוך הוא אל תשלח אתך אל הנער, בוודאי כבר היה נשחט. אפילו לא שמעה את זה כבר מרוב היסטריה. כן? אם הייתה מקשיבה עד הסוף, הייתה מבינה, אני בסדר, אבא בסדר, אנחנו בדרך הביתה תכף מגיעים. לפני שהוא ציים השטן להגיד את מה שהיה לו להגיד, פרחה נשמתה, והיא מתה. מבעלה, מצער, מכאב, משוק. מהטראומה. והמדרש מסכם, זה מה שכתוב על ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. מהיכן בא? מהר המוריה. אברהם אבינו חזר מהר המוריה כדי לגלות שאשתו מתה. זה היום אנחנו בעצם יודעים את הסיפור על איך שרה מתה. כל הזמן היינו קופצים מהעקדה לחיי שרה והיינו מתחילים לדבר על יצחק ורבקה.
אבל יש לנו כאן סיפור על ממה השרה מתה. וממה היא מתה? היא מתה בגלל שהיא האמינה למילים שאמר לה השטן שהתחזה ליצחק. היא מתה כי מישהו רצה להגיד משהו, ולא היה לו אכפת במי זה פוגע ואיך זה פוגע. אתם יודעים איך קוראים לזה היום, קוראים לזה בריונות, קוראים לזה ביוש. היא מתה ממילים רעות, היא מתה ממילים שאף אחד לא בדק אותם ולא עשו להם צנזורה. היא מתה ממילים שכל המטרה שלהם הייתה לעורר סנסציה, להחריב בית, להחריב מפעל חיים. היא שמעה והיא האמינה למה שהיא שמעה, והזדעזעה עד אם כן נשמתה, ומתה. ואנחנו פוגשים בתורה בעוד מקום טרגדיה ענקית בתולדות העם שלנו, שהתחילה בדיוק מאותו דבר, מפייק ניוז, משרן שמועתי, לא מהאמת, ממילים לא נכונות, ממילים לא טובות. זה קרה בפרשת כי תישא. משה רבנו עולה להר סיני ומודיע לעם שעוד 40 יום הוא חוזר, הוא יורד. וכשהעם רואה, כמו שכתוב בפרשה, כי בושש משה לרדת מן ההר, הם מיהרו לעשות את עגל הזהב, והסוף ידוע. משה יורד מההר, הוא רואה את בני ישראל רוקדים סביב העגל ושרים, אלה אלוקיך ישראל אשר העלך, העלוך מארץ מצרים, והוא משליך את הלוחות ושובר אותם. רש"י מפרש לנו על המילה בושש לרדת, בושש אלה אותיות בשש, שבעצם משה איחר בשש שעות, זה כל ההבדל היה. שש שעות, לא ימים, שש שעות. החשבון שהם עשו היה אחר. משה התכוון להגיד שהוא עולה ל-40 יום ו-40 לילה החל ממחר. כאילו הוא אמר להם היום לגבי ממחר מתחילים לספור. וכיוון שהיום שהוא עלה לא היה מלא יום ולילה, הוא הצטרף ללילה האחרון. בני ישראל לקחו בחשבון אחר, גם את היום שהוא עלה. אז הוא משה רבנו עלה בזין בסיוון, מיום אחרי מתן תורה, התורה ניתנה בוו בסיוון. אז לפי החשבון של משה, שהתחיל בספירה מחט מסיוון, יוצא שהוא שעה 23 ימים בחודש סיוון, ועוד 17 יום בתמוז 40 יום, ואז ירד מהר. אבל לפני החשבון של בני ישראל, ה-40 יום הסתיימו בתת זין בתמוז, לא ביוד זין בתמוז. וזה מה שקרה. שש שעות. אם הם היו מחכים עוד שש שעות, עד עלות השחר, היה נחסך מאיתנו חטא העגל, הבכייה לדורות, והתאריך הזה שמלווה אותנו עד היום בחיל ורעדה, תשעה באב. אבל למה הם לא חיכו? איזה סיבה הייתה להם לא לחכות? מה קרה? הם לא חיכו כי מישהו התערבב, ומישהו ערער להם את הביטחון במנהיג שלהם. מי זה היה? אותו אחד שהתחזה ליצחק, השטן. ככה כתוב בתלמוד הבבלי. בשעה שעלה משה למרום, מצאו להקדוש ברוך הוא שהיה קושר כתרים לאותיות. אמר לו, משה אין שלום בעירך. אמר לפניו, כלואים יש עבד שנותן שלום לרבו. אמר לו, היה לך לעוזרני. מיד אמר לו, ואתה הגדל נכוח השם כאשר דיברת. בשעה שעלה משה למרום, אמר להם לישראל, לסוף 40 יום, מתחילת שש אני בא. לסוף מם יום, 40 יום, בא שטן וערבב את העולם. מה הוא אמר להם השטן? משה רבכם, היכן הוא? אמרו לו, עלה למרום. אמר להם, באו שש ולא השגיחו עליו, מת ולא השגיחו עליו, והראה להם דמות מיטתו. השטן הראה להם איכשהו בעננים, כאילו בראש ההר, יש מיטה ועליה שוכב משה רבנו, לא, בר מינן, מת, נפטר מן העולם. סתם מילים, אבל הם האמינו להם. וכשמאמינים למילים שהן מילים לא נכונות, איזה חורבן מתרחש. מילים ועוד מילים ועוד מילים ועוד מילים, ערימות של שקרים והרס של חיים ממש. על זה גם כותב הרב זקס, עליו השלום. הוא כותב, המדיה החברתית החדשה הקימה לתחייה תופעה עתיקה, הביוש בציבור. אני לא יודעת בדיוק למה הרב זקס התכוון כשהוא אמר המדיה החברתית החדשה, כי אני לא מכירה מדיה חברתית ישנה. כאילו מבחינתי מרגע שנולד הדבר הזה שנקרא המדיה החברתית באינטרנט, מצא הרוע דרך חדשה להתנחל בעולם ולהרוס חיים. ממש ממש ככה. תחשבו על זה. הנערים והנערות של היום, הבחורים והבחורות,
הם מוצאים את עצמם במשעול שהרגליים שלנו מעולם לא דרכו בו. המקום הזה שנקרא מדיה חברתית. את הכישורים שלנו אנחנו רכשנו בדרך אחרת לגמרי. הכישורים שלנו, החברתיים שלנו, לא מתאימים לעולם שהם חיים בו. אנחנו לא מכירים את הכישורים החברתיים שדרושים להישרדות בדבר הזה שנקרא המדיה החברתית. הם זקוקים למפה אחרת, הם זקוקים למצפן שונה, הם זקוקים למפה אחרת, לנווט בשדה המדיה החברתית שהם חיים אותו. וזה מאוד מאוד קשה, כי אנחנו לא מכירים את זה. ובגלל זה גם הרבה פעמים מאוד קשה לנו להבין מה באמת קורה שם, וכמה זה משמעותי וכמה זה יכול להיות הרסני. כי באמת, הפעם זה היה רק סלוגן, אבל היום זה באמת, העולם שייך לצעירים. כאילו יש כבר משחקים כאילו לתינוקות שזה טלפון סלולרי ומחשבים וטאבלטים, הם נולדים לזה. והם חיים בעולם שלנו, אין בו שום דריסת רגל. ומכיוון שאין לנו שם דריסת רגל, הם גם חושבים שאין לנו מה ללמד אותם. והם חושבים שאין להם מה ללמוד מאיתנו. אבל הם טועים. והורים צריכים לדעת שהם טועים. והורים צריכים שיהיה להם את הביטחון העצמי בעצמם, להתמודד עם הביטחון העצמי המזויף של הילדים שלהם, ולא להאמין לילדים שלהם, למילים האלה של הילדים שלהם, שמה אתם מבינים מהחיים שלכם, אתם לא יודעים כלום. אתם עדיין ההורים, ועדיין יש לילדים הרבה מה ללמוד מכם, למרות שאתם לא... technology savvy. זה לא מה שעושה, זה לא הידע שזקוקים לו בחיים. אז יש להם, לילדים, מה ללמוד מכם, ויש להם מה בעצם ללמוד את הרעיון הזה שדיברנו עליו בשיעור שעבר, שנקרא ללכת בעקבי הצון. אני זוכרת שדיברנו על זה, על הפסוק משיר השירים, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון וראי את גידותייך. שהרמב״ם מסביר לנו שבעצם הפסוק הזה אומר, אם כנסת ישראל, אם אתם לא יודעים באיזה דרך ללכת, תסתכלו בשביל של איפה הצון היה קודם, איפה הלכו העדרים קודם, הרועים הקודמים, לאן הם הובילו את העדר. אז תדעו לאן ללכת, כי זה השביל שכבר נדרך. אז אתם יודעים ללכת בעקבות של הצון. כדי שאפשר יהיה להמשיך לדבוק במסורת, לדעת על איזה שביל לצעוד, לחפש איפה הרועים שהיו לפנינו הובילו את העדר וללכת בעקבי הצאן. אז אולי כהורים אנחנו לא בקיאים ברזי הטכנולוגיה שלהם הילדים נולדים, אבל אנחנו בקיאים הרבה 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 יותר מהם, יש לנו ניסיון של הרבה מאוד שנים ברזי החברות האנושי, האמיתי. לא האינטרנטי. אלא באמת, באמת איך יוצרים קשרים בין אישיים, איך באמת באים במגע בין אנשים. אנחנו בניגוד להם גדלנו על מערכות יחסים שמתנהלות פנים אל פנים, בזוגות, בשלשות, בחבר'ה. יש לנו המון ניסיון באינטראקציות חברתיות, ויש לנו כישורים חברתיים שאפשר ללמד אותם, סליחה, יש לנו כישורים חברתיים שאי אפשר ללמוד אותם כשתקועים במסך. זה לא, הכישורים האלה לא מתאימים למסכים, למסכות האלה. והמגפה שירדה עלינו לפני כשנה לא עוזרת, היא רק מחריפה את המצב, מכיוון שזה הגיע למצב שילדים כבר רוצים לברוח מהמחשב וללכת לבית ספר, רק לא לשבת מול המחשב הזה, מול הזום הזה. נהיה להם כבר, יצא להם כבר. הם לא יכולים כבר יותר. לפני שנה, שנתיים, זה היה עונש ללכת לבית ספר, רצו להישאר בבית. עכשיו רוצים רק ללכת לבית ספר. למה? כי חסר להם הקשר האנושי. הם סוף כל סוף מבינים, על בשרם הם חווים, מה המשמעות של קשר אנושי. זה משהו שאי אפשר לקבל אותו מהריבועים הקטנים האלה. אי אפשר. אי אפשר לקבל את זה מהמסך. אי אפשר לקבל את הקשר העמוק, האמיתי, האנושי הזה, דרך המדיה הלא חברתית. אז זה מראה לנו גם שהצורך הזה קיים, והיכולת הזאת קיימת, והרצון קיים. אנחנו רק צריכים לעזור להם להתחבר למקום הזה. אז זה נכון שכמו כל דבר, לכל דבר יש יתרונות וחסרונות, והטלוויזיה והמחשב והסלולרי והטלפון, הם הרבה פעמים גם באפר נחמד וגם בייביסיטר לא רע. אבל זה לא יכול להיות שזה יהיה רוב השעות שהילדים שלנו מבלים באינטראקציות החברתיות שלהם.
אני לא מדברת כרגע על לימודים, אני לא מדברת כרגע על כל המשחקי וידאו, אני כרגע מדברת רק על האינטראקציות החברתיות, רק על המדיה החברתית אני מדברת. פעם האויבים היו מחוץ לבית, היינו צריכים להשגח על ילדים בחוץ, לא בתוך הבית, בחוץ להשגח עליהם. בבית להשגיח היה לנעול את הארון שמתחת לכיור שלא יגיעו לחלור, זה היה בבית. אבל היום האויבים נכנסים ממסכים, מזה נכנס האויב הביתה. והאויב, אני לא מדברת כרגע על פדופילים, ואני לא מדברת על שום דבר כזה. תכף אני תבינו על מה אני מדברת. הם נמצאים בתוך מדיה חברתית שהיא הדבר הכי לא חברתי שיש, ושום כישורים חברתיים לא נלמדים שם. להפך, הבדידות רק גוברת והולכת, ואיתם הדיכאון והדכדוך והמחשבות הדיכאוניות. עכשיו בואו אני אתן לכם קצת סטטיסטיקה. בין 2010 ל-2015 נערך מחקר כאן בארצות הברית על מדגם של יותר מחצי מיליון בני נוער אמריקאים בגילאים של 14 עד 18. והתוצאות של המחקר הזה פורסמו ב-APS Journal, שזה כתב העת של החברה האמריקאית לפסיכולוגיה. זה פורסם ב-2017. ואלה הממצאים, תחזיקו חזק. יש עלייה של 33% בדיווחים על תסמיני דיכאון, חרדה ומצוקות נפשיות שקשורות באובדנות. אובדנות הכוונה מחשבות על תכנונים של וניסיונות התאבדות. עלייה של 30% במטופלים עקב הפרעות של מצב רוח כמו חרדה ומחשבות אובדניות. עכשיו תבינו, זה הכל, הכל יש, הקשר כאן הוא לגלישה באינטרנט, אם לא אמרתי את זה. הקשר הוא לזמן שהם מבלים באינטרנט, מה קרה מאז שהמדיה החברתית נכנסה לנו לחיים, או לחיים שלהם יותר נכון. ה-33 תסמיני דיכאון, 30 מטופלים, כאילו 30% יותר מטופלים, ובפועל עלייה של 31% במספר המתאבדים בקרב בנים בגילאים האלה, ו-65% עלייה במספר הבנות המתאבדות בגילאים האלה. על פי הנתונים של איגוד האינטרנט הישראלי לגבי הרגלי הגלישה באינטרנט של בני נוער בגילאי 12-17, 6% מבלים באינטרנט פחות משעה, 16% עד שעתיים ביום, 32% בין 2 ל-4 שעות ביום, 21% בין 4 ל-6 שעות ביום, ו-25% יותר מ-6 שעות ביום נמצאים במדיה החברתית. אז בואי, אחד הדברים הכי, הכל מזעזע, אבל אחד הדברים הכי מזעזעים שאי אפשר לא לשים לב אליו, זה בפועל העלייה של אחוז המתאבדים. קודם כל, עצם זה שיש עלייה באחוז המתאבדים, ועלייה כזו גדולה. והדבר השני, שיש כזה פער בין האחוז המתאבדים של בנים, לעומת אחוז מתאבדות בנות. 31% בנים, 65% בנות. זה יותר מפי שתיים מהבנים. והדרך היחידה שלנו להסביר את הקשר שבין השימוש במדיה חברתית לאחוז המתאבדות הגבוה הזה של הבנות, הרבה יותר מהבנים, נעוץ בשוני המהותי שיש בין בנים לבנות. כבר דיברנו עליו פעם, אנחנו נחזור עליו עוד הפעם. השוני המהותי הזה בא לידי ביטוי בעיקר בגיל ההתבגרות. למה? מכיוון שבגיל ההתבגרות זה הגיל שבו הנער או הנערה מתחילים לגלות את עצמם. זה גיל של ספרציה אינדיבידואציה. מה זה אומר? זה גיל שבו מתחילים להתרחק מההורים, לבעוט בבית, בהורים, בערכים שלהם, ולהתחבר יותר לחברה שלהם, לחברת השווים, לבני גילם, כדי לגלות את האינדיבידואל, כדי לגלות את מי הם. הם חייבים להיפרד מהבית, כאילו להרחיק את עצמם קצת מהבית, כדי שהם יוכלו למצוא את עצמם. זה תהליך טבעי, זה תהליך נורמלי, זה תהליך רצוי וחשוב שהוא יקרה. אם הוא לא קורה, צריך לעורר נורות אזהרה. אצל רוב בני הנוער זה קורה בלי שום בעיה.
אז בעצם העיצוב האישיות נעשה במרחק מההורים, במרחק מהשפעת הבית. סגנון החברות שונה אצל בנים ובנות. זה אנחנו יודעים ממחקרים. קארול גיליגן קראו לה, למחוקרת הזאת, מאוניברסיטת הרווארד, שמצאה כבר במאה הקודמת את הדפוסים השונים האלה בין בנים לבנות, בין גברים לנשים. ובגלל שנובע מההבדלים בצורת החברות שלהם בגילאים הקריטיים האלה. זאת אומרת, במילים אחרות, מה שהיא בעצם באה ואומרת, או מה שאנחנו מבינים, שנשים מוגדרות או מגדירות את עצמם, מוצאות את ההגדרה של עצמם, את הייחודיות של עצמם, באמצעות שייכות, באמצעות זיקה לחברה שלהן, בעוד שבנים מוצאים את השייכות שלהם, את ההגדרה שלהם, על ידי נבדלות מחברת השווים. זאת אומרת שבשורה התחתונה, מערכות יחסים חשובות לבנות הרבה יותר ממה שהן חשובות לבנים. זה לא אומר שלבנים לא חשובות מערכות היחסים. מה שזה אומר זה שבנות מושפעות יותר מבנים ממערכות היחסים שלהן. לא רק עם בני המין השני, אלא גם ולפעמים בעיקר דווקא עם הבנות, עם החברות הבנות. אופי היחסים, אופן מערכות היחסים שיש לה עם הבנות, עם הקבוצת השווים. עתיד היחסים כפי שהיא צופה אותו, אותה בחורה, משפיע במידה עצומה על האופן שבו היא חושבת על עצמה ומגדירה את עצמה. אז תחשבו על זה, שאם קוראים בת, עושים עליה איזה חרם במדיה החברתית, מה זה עושה לה? אם היא צריכה את החברה כדי להגדיר את עצמה בגיל הזה, בכלל נשים צריכות את החברה, אבל בגיל הזה עוד יותר, מכיוון שזה מה שהם עושים בגיל הזה, אז אם היא צריכה את החברה כדי להגדיר את עצמה, ונידו אותה מהחברה, היא לא קיימת. כי עכשיו אם כל העולם מתקיים במדיה החברתית, והמדיה הזאת נסגרת לה, היא בבידוד. ובידוד, כמו שאתם יודעים, זה עונש אחד פחות קשה מעונש מוות. זה אחד העונשים הכי קשים שיש, בידוד, על אמת. אז אינטריגות חברתיות וקשיים חברתיים שפעם היו מאוד מוגבלים לרמת הכיתה, או לרמת השכבה, או לרמת הבית ספר, נגיד, מרוחים היום על פני האינטרנט, לא רק שכל העולם רואה, אלא שזה נשאר שם לעד ולנצח נצחים. זה אף פעם לא נעלם. לפני עידן המדיה החברתית, אנשים החליפו בתי ספר, עברו לעיר אחרת, התבגרו, גדלו והתפזרו כל אחד למקום אחר, כל אחד לחיים שלו, ומה שהתרחש פעם בין כותלי בית הספר, נשאר בין כותלי בית הספר אי שם בעבר. זה אולי השאיר צלקות, אבל אפשר להשאיר את העבר בעבר, הוא לא רודף אחריך. היום זה כבר בלתי אפשרי יותר. הכל, שום דבר לא עובר, הכל נשאר. אם ביוש, מה שקוראים לו שיימינג, או בריונות, בולינג, מרוחים באינטרנט לתמיד, אז הנער או הנערה אין להם אפשרות להתקדם ולעבור הלאה. הם נתקעים באותו מקום והם לא יכולים לעבור הלאה. אין תקווה. זה תקוע שם, כי זה שם לפוראבר אנד אבר. המילים האלה, המילים, זה מילים. זה הכל מילים, זה פייק ניוז, זה לא בהכרח נכון. זה סתם איזה מישהי אמרה למישהי ומישהי אמרה למישהי ופתאום מישהי כתבה והעיר ראתה ונהיה סיפור שלם מכל זה. וזה דיני נפשות, זה עולה בנפשות. 31% יותר בנים ו-65% יותר בנות מתאבדים בגיל הזה בגלל זה. בגלל החשיפה הזאת, בגלל שהם במקום לא נכון. הרב זקס כותב ככה, דבר אחד הוא לחוות ביוש בקהילה שאתם חלק ממנה, אך דבר שונה לגמרי הוא הביוש ברשת גלובלית של זרים שאינם יודעים עליכם דבר ואינם מבינים את ההקשר שפעלתם בו. הדבר דומה ללינץ' של אספסוף. אלה המילים של הרב זקס. כמה בחומרה הוא ראה את זה, את מה שקורה. המילים האלה באים ואומרים, ונשמה פורחת ושרה מתה,
כי אמרו לה, אמרו לה משהו לא נכון. למה האמנת? כי יש לנו טבע להאמין. כי זה האינסטינקט האנושי שלנו. ככה אנחנו יוצרים קשרים בלדבר אחד עם השני ולהאמין אחד לשני, ולהאמין שהבן אדם השני לא שם כדי להזיק לי. במיוחד אנשים שהם טובים. הם לא יכולים בכלל לדמיין שיש אנשים רעים בעולם. הם לא יודעים איך אנשים רעים חושבים, אין להם את זה. והם תמיד תופסים אותם, לא מוכנים את האנשים הטובים האלה. פתאום מישהו אומר משהו. ואם זה מרוח על האינטרנט, זה לעולם לא הולך. הוא ממשיך וכותב הרב זקס. האנתרופולוגית הידועה רות בנדיקט הנחילה לציבור הרחב בספרה על תרבות יפן, שנקרא חרצית והחרב, את ההבחנה בין שני סוגים של תרבויות אנושיות. תרבויות אשמה ותרבויות בושה. יוון העתיקה, כמו גם יפן, היו תרבויות בושה. אני תכף אסביר, זאת אומרת, הוא מסביר, אני ממשיכה להקריא. היהדות והדתות שהושפעו מהיהדות הם תרבויות אשמה. ההבדל ביניהם מהותי. בתרבויות בושה, מה שחשוב לאדם הוא כיצד הוא נשפט על ידי אחרים. ההתנהגות המסורתית בפירושה, בתרבויות בושה, היצמדות לתפקיד שהחברה הועידה לאדם, לכלליה ולציפיותיה. אדם עושה מה שאחרים מצפים ממנו, הוא מציית למוסכמות החברה. אם לא, החברה מענישה אותו על ידי ביושו, הגרחתו, עושה אותו מגוחך, הוקעתו, השפלתו ונידויו. בתרבויות אשמה לעומת זאת, מה שחשוב הוא לא מה שחושבים אחרים, אלא מה אומר כל המצפון. חיים מוסריים פירושם התנהגות הולמת את הצו המוסרי המוטבע באדם ואומר לו עשה ולא תעשה. חיים מוסריים פירושם דעת של טוב ורע. בתרבויות בושה אנשים מכוונים כלפי אחר. חשוב להם איך הם נראים בעיני אחרים. חשובה להם התדמית. ואילו בתרבויות אשמה האנשים מכוונים כלפי פנים. הוא אומר הבעיה היא שהמדיה החברתית העבירה אותנו תרבות. זה בעצם מה שקורה לנו. עד לא מזמן, לפני שהייתה קיימת, היה כאן דבר הזה, מדיה חברתית, תפקדנו דורות על גבי דורות, אלפי שנים, כתרבות אשמה, שבה בני אדם מכוונים כלפי פנים, ויש אפשרות של סליחה. כן? כי כשאתה אשם, סליחה זה מה שמפוגג את האשמה. ופתאום אנחנו בפאזה אחרת, פתאום עברנו לתרבות הביוש, ואין מכילה, ואין סליחה, ואין אפשרות לפתוח דף חדש, והבושה מרוחה לעיני כל לתמיד. וכמו שאתם יודעים, בתרבות הבושה המסורתית היפנית, כשהבושה גדולה מנשוא, הדבר המוסרי ביותר שיכול היפני לעשות, זה לקחת את עצמו הצידה ולעשות חרקירי, להתאבד. זה מה שעושים בתרבות הבושה. ועכשיו פתאום התרבות הזאת בחדר של הבת שלך. או בחדר של הבן שלך, או איתו בכל מקום, בסלולרי. לכל מקום זה הולך איתם. אז כהורים, יש לנו חובה, באמת, ממש חובה, בבחינת דיני נפשות, לצמצם את הזמן שבו מבלים הבנים, ובעיקר הבנות, ברשתות החברתיות האלה. זה ממש דיני נפשות. חייבים למצוא דרך לבלות עם הילדים שלנו יותר בלי מסכים, לא בשיתוף של מסכים. לאפשר לילדים ולילדות להתנסות בקשרים בלתי אמצעיים, לא עם באמצעי, עם אמצעי אלא בלי, אלא קשר אנושי של ממש. אינטראקציה של בני אדם עם בני אדם בלי מחיצות של מסכים ומסכות. אז נכון, אנחנו בתקופה מאוד קשה של מגפה, ונכון, יש הנחיות של כל מיני בידוד וריחוקים בגלל המגפה, אבל הן לא חלות עלינו בתוך המשפחה. ובתוך המשפחה אנחנו יכולים להבין את החשיבות של העניין ולמצוא זמן לבלות עם הילדים והילדות שלנו יותר, כדי להרחיק אותם מהחשיפה למדיה החברתית הזאת. אני לא מדברת על זה שילדים יושבים בחדר ומשחקים משחקי מחשב עם החברים שלהם שנמצאים בבתים אחרים. הם לא בתוך המדיה החברתית בזמן הזה. אנחנו לא מדברים כרגע על זמן מחשב. אנחנו מדברים על הזמן שבו מבלים
בתוך קבוצות וואטסאפ, בתוך קבוצות בפייסבוק, באינסטוש, מישטוש, כל הדברים האלה, זה, יש שם לינצ'ים חברתיים של ממש. ואנחנו רואים את זה בסטטיסטיקה. ומזה צריך להיזהר ממש ממש דיני נפשות. בתוך המשפחה עצמה לא חייבים. אפשר וצריך יותר משחקי קופסה. חמש אבנים, גומי, קלאס, חבל, לא יודעת, מה זה משנה? לא חשוב שזה בתוך הבית. אפשר לפנות את הסלון, כאילו להזיז את כל הספות, להוציא מהסלון כל מה ששביר, וזה היה המקום שבו משחקים ונמצאים ביחד. תצאו מהמסכים האלה כבר. אתם לא מבינים מה זה עושה לילדים שלכם. המילים האלה, אין להם את הכלים להתמודד עם זה. אבל אם הילדים יבלו איתכם יותר, נכון, הם לא יכולים כרגע כל כך עם ילדים אחרים, אבל גם איתכם, הם יכולים להתמלא בתוכן אנושי, והתוכן האנושי הזה לא יעשה, לא ייתן מקום למילים הרעות להיכנס. לא למילים הרעות, ולא לפייק ניוז, ולא לשיימינג, ולא, לשום, לא יהיה מקום בפנים, כי הם יהיו מלאים במשהו טוב אחר. אז את זוכרים, דיברנו בשבוע שעבר על ההבדל בין לוותר להם ללוותר עליהם? הנה זה כאן עוד הפעם, אותו מסר. לא לוותר להם, כי לוותר להם זה לוותר עליהם. לא לוותר עליהם. גם אם עושים פרצופי וגם אם לא בא להם, אתם מכירים את זה. מהימים האלה שהיינו נכנסים לאוטו ונוסעים לטייל, תמיד הם רבים בתחילת הטיול. בסדר, אז יריבו קצת. בסוף הטיול לא רוצים לגמור, והם החוקים הכי טובים במושב האחורי. ככה זה. אז גם בבית זה יהיה אותו דבר. מתחילים לשחק, מזיזים אותם ממה שהם מוכר להם וידעו, ממה שהם רגילים, יעשו פרצופים וחמוצים, בסדר. אבל הם כן רוצים להיות ביחד. בוודאי שהם רוצים להיות ביחד. כמו באוטו, אותו דבר. מילים יכולות להרוג, גם מילים יכולות להרוג. אנחנו רואים את זה עם שרה, ואנחנו רואים את זה בסטטיסטיקה האיומה שיש לנו. בושה, כותב הרב זקס, היא הרגשה שרואים אותך, והאינסטינקט הראשון שהיא מעוררת הוא להתחבא. האשמה היא תופעה אישית. אין היא תלויה בשאלה מה יאמרו אחרים, אם ידעו מה עשינו. כל כולה של האשמה בינינו לבין עצמנו. האשמה היא קולו של המצפון, ושלא כמו הבושה, אי אפשר להתחבא מפניה. הבושה צמודה לאדם החש בה, האשמה צמודה למעשה. מי שחרפתו הוצגה ברבים, כמעט ואין לו סיכוי להסיר את בושתו מעליו. היא דומה לקטם בא להימחה באור. הוא בעצם כמו טטו, ולא, זה נשאר לאב. אנחנו מאומנים ומיומנים להתמודד עם אשמה כבר מעל 3,300 שנה. יש לנו 3,300 בערך ימי כיפור היו מאז. זה התרבות שלנו. אנחנו בתרבות שקורים דברים ובן אדם מרגיש אשם והוא עושה כפרה על זה ביום כיפור. הוא מבקש סליחה ומחילה מהחברים שלו. חברים, קשרים חברתיים. יש לנו דרך לעשות אינטראקציה אחד עם השני. בזה אנחנו מיומנים. אבל אנחנו לא מיומנים לעבוד עם בושה. זה לא העולם שלנו בכלל. סליחה מוחקת את האשמה, וסליחה מקרבת לבבות. אבל מילים של העולם לא יכולות להימחק, אין עליהם סליחה. אין. פשוט אין. לאינטרנט יש הרבה יתרונות, כמו שאנחנו רואות, אנחנו כבר, לא יודעת, עוד מעט. 8-9 חודשים מקיימות את השיעור השבועי שלנו דרך האינטרנט בזום, ואיזה יופי שיש לנו את זה, כי אחרת לא היינו יכולות להיפגש. בוודאי שכמו לכל דבר, יש למכשירים האלה הרבה מאוד יתרונות, הם עוזרים לנו להיות בקשר, אבל אנחנו מביאות לקשר האינטרנטי הזה, את אופן החברות שאנחנו מכירות מלפני שהיה אינטרנט. אנחנו נוהגות בדיוק כמו שהיינו נוהגות פעם. האופן שבו הילדים ובני הנוער מתפקדים שונה לחלוטין מאיתנו. הם מסוגלים לזהות מהקלדה מי הקליד. זה כמו לשמוע קולות. יש להם יכולות שכאילו זה לא להאמין, זה כאילו דברים לא להאמין. אז אנחנו צריכים בעצם ללמד את הילדים שלנו כמה מילים הן חשובות. והערך שצריך להיכנס כרגע מכל ילד אם הוא יגיע,
להיזהר עם המילים, לשים לב לפני שלוחצים Enter, לבדוק כל דבר לפני שמעבירים אותו הלאה, לא להיות עם היד קלה על ההדק. האנטר הזה זה כמו הדק של רובה, כמו הדק של אקדח. אם את המסר הזה נצליח להעביר לילדים שלנו, וכל אחד יהיה אחראי יותר על האופן שבו הוא מתנהל במדיה החברתית הזאת, יכול להיות שאנחנו נצליח להציל הרבה מאוד ילדים. הרבה מאוד מאוד ילדים. אז בזה תם השיעור שלנו. אני עכשיו נעבור לשיר, ואחר כך אנחנו נסגור את ההקלטה, ויהיה לנו זמן גם לדבר ולשאול שאלות, או בכלל לזה. אבל לפני שאנחנו נשמע את השיר, אני אגיד לכם איזה שיר בחרתי. קוראים לשיר האיש ההוא. מכירות את השיר הזה? האיש ההוא. את המילים כתב נתן יונתן, והלחן והביצוע של שלמה ארצי. אז אני אקריא לכם את המילים, ואז אנחנו נשמע גם את השיר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד, ליד הנחל, בחורף שר בין ערבות בוכיות. בקיץ בין אורות ביצעי המים, לחמו שילח על פני הנחל לדגה. מקנה הסוף קראת לו עפיפון, וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות, נטה סוכה. מאבן המבצר האפורה בנה לו בית, על מי הנחל תחנה הקים, זרה שדות, שלח הונו על פני הים, באוניות סוחר. אך יש אשר יניח כלי מלאכתו, ויהיה פתאום לאיש אחר. ידוד פזור נפש על ההר או בבחיים, ובנופלו בבוקר לאהבות אחד על אדמתו, יקנו לו אחוזת עולם, ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבחויות? וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך. מה לא עובד לי? אונה מומנטית אונו, שנייה. תכף ושנייה. רגע. שנייה, לא זה רציתי. נו. עכשיו אני צריכה, תסלחו לי על זה, אבל שנייה. הנה. מה זה? זה לא מה שאני בחרתי. סליחה רגע. אסקוזו מה? בראש הזה היה לך אותו. כן, אבל... האיש ההוא. כן. למעלה. שלמה ארצי. לא, אבל זה, זה, זה. שנייה. אבל תבחרי אחר. אהבתי את הביצוע הוא. אתם שומעים? אני השתקתי, איזה קוקו. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות